התחלנו? אני בסדר? יופי, כן? היי, אני נלי צגר, ואתם בטח תרואים מה אני עושה פה בבניין רקפת ברעננה. אז זהו, שאני אומרת לפגוש את המעצבת המוכשרת ליאת ארגמן, שהיא גם מעצבת פנים וגם למדה באיטליה. בואו נפגוש אותה. ליאת? נלי, היי. בסדר גמור. אז מה, מה אנחנו עושים פה ככה באמצע הלילה? אנחנו עובדים כאן על פרויקט של משרדים של חברת סטארט-אפ מאוד צעירה, ואנחנו רוצים לתת משרדים עם מראה מיליון דולר, וואו, בתקציב קטן, קטן, קטן. שהוא קצת פחות ממיליון דולר. נכון. מה עשיתם פה בעצם בשבע לפנות בוקר? אנחנו מתחילים בעבודות ההריסה. הגענו עם הצוות וויליאם ונדר, ההורסים. להרוס את כל מה שנשאר. ריסטארט. נכון. מעולה, אז בואי תראי לי מה עשיתם. יאללה. יאללה. קאט, קאט, קאט. רגע, שנייה, מישהו יכול להוריד אותי מפה? יבגני, תוריד אותי מפה. מה בעצם הוויז'ן? הוויז'ן, החלל הזה הולך להכיל. כל האזור הזה, עמדות של open space לעובדים. נגיד, ומה מבחינה, נגיד, שאת יש אנשים שנגיד כמוני, שלא סותמים את הפה ומרעישים, ויכולים להיות עובדים בלתי נסבלים ב-open space, מה אם יש עובדת כזאת או עובד כזה? אז אנחנו הכנו במיוחד בשבילך חדר טלפוני. מה, אז בואי תראי לי, תראי לי את החדר הטלפוני. בפינה הזאת אנחנו הולכים לבנות חדר טלפוני שמיועד בדיוק לאנשים כמוך. אני חייבת להגיד לך שאני מתקשה כאילו לראות את זה בעיני רוחי, כאילו אני מסתכלת על כל הדבר הזה עם הסולמות והנחשים פה. יש לנו פה במקרה חלל דומה מאוד שאולי יעזור לך לדמיין. שגם את הצבת? נכון, משרדים באופן ספייס, בדיוק עם אותו קונספט, אותו רעיון. מעולה. בואי נלך. How are you doing? זה בעצם הפרויקט האחרון שעשית לפני המשרדי הסטארט-אפ. נכון. וואו. וזה בעצם בדיוק מה שרציתי להראות לך. יש לנו פה חלל שלם של אופן ספייס, שכולם חיים אחד עם השני בשקט, בשלווה. וזה בעצם החדר טלפונים ש... וזה החדר טלפונים, בואי אני אראה לך אותו. אני אנסה אותו, אכפת לך? ככה כאילו שומעים אותי ואני מפריעה לכולם, וככה ישר אני מדברת לעצמי בעצם. טוב, נלי, די. ככה אני יכולה... מה? אין לנו זמן, בואי נמשיך. כן, טוב. יאללה. חדר ישיבות גדול, הם מתכנסים בחדר הזה. וכזה הרמת כוסית בליל הסדר וכאלה דברים. גם בראש השנה. גם בראש השנה מרימים עם כוסית. נכון. ככה זה בחברות האלה, יש להם כל היום הרמת כוסית. אימפרסיב. בואי תספרי לי קצת על החלל המיוחד והמדהים הזה. חברה שמתעסקת בממתקים, מייבאת ממתקים, ולכן היה חשוב מאוד להכניס את האני מאמין של החברה לתוך החדר הזה. כל הטפט הזה זה טפט בעצם שמורכב מויז'ואלים שלקחנו מכל הפרסומות שלהם בעולם. בעצם את יצרת את הטפט הזה. נכון. אני גם רוצה להיות שם. בואי. תסדרי לי? ליאת. כן. אז היינו במשרדים ההרוסים, היינו במשרדים המוכנים. מה השלב הבא? עכשיו מתחילים את סיבוב החומרים. קניות. נכון. די! רוצה להצטרף אליי? כן, אני יכולה. יאללה. יש. מה זה המקום המדהים הזה? הולכים על שולחנות באופן ספייס. נכון. ברעיון הזה, עם איזושהי מחיצה באמצע, שאם תשבי איתי, תראי שקצת המחיצה הזאת נותנת בינינו פרטיות, אבל היא גם עוזרת לי לאקוסטיקה. אני הולכת לעשות 5 דקות הזמנה לכל הריהוט, כדי לראות את השטיח שעכשיו מתקינים לנו במשרדים. אחרי כל החורבה שזה היה? אחרי כל החורבה והשיפוץ המסיבי שעשינו, ואז בעוד 3 שבועות נקבל את הריהוט, והכל יהיה מושלם. היי יוש, אנחנו פה במשרדי הידרודת החודש, אחרי שליאת ואני בעצם נפגשנו, נכון. וראינו את כל החורבה וההריסות שהיו פה. הכל מוכן. איזה התרגשות. בואו ניכנס. וואו, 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 ליאת, אומייגאד. אני לא מבינה שזה אותו מקום ש... אותה חורבה שראינו. מה זה? היי, אז מה התפקיד שלך בחברה? מה עושים בחברה? מפתחים ביג דאטה. מה שתגידי.
בהצלחה עם זה. זה החדר הישיבות הגדול של החברה. ובחדר יש כבר שני לוחות מחיקים גדולים, והוספנו עוד חלון אחד מאוד מאוד גדול, גם שיכניס אור טבעי מבחוץ כי אין לנו, וגם שישמש כלוח מחיק ענק נוסף. כן. אז זה לוח מחיק? לוח מחיק, אמיתי. אני יכולה לנסות? כן. 12 שנה בבית ספר התאמנתי רק על כתב מראה, ועכשיו סוף סוף יש לי הזדמנות להראות לכם את הכישרון שלי. טוב, זה פשוט מדהים. כל מה שקרה פה, אני בהלם. בואו רק נזכיר לכל מי שראה אותנו איך המקום הזה היה נראה רק... קודם. בדיוק. אוי, ככה זה היה באמת פעם. טוב, בואי נחזור ליפה. אין ספק שזאת גרסה הרבה יותר מוצלחת.